שלום וצהריים טובים. אני קיבלתי את השעה אחרי אוכל, אז היא שעה קשה למרצה. אם כי אני לא אכלתי, אז זה בסדר. אני בהיפו, ואם אני מתעלף, אז אני מבקש החייאה כמו שצריך עם קצת סוכר. מה שיש לי היום להציג לכם, יש לי כמה שיותר זמן וכמה שיותר תמונות ודברים מעניינים לראות. אז קודם כל אפשר להתעכב על כל דבר שכמה שאנחנו נספיק לראות זה יהיה שווה, אפילו אם לא עוברים את הכל. בסוף יש לי דברים קצת כזה, לא קוריוזים, אלא דברים שפחות נראים מיום ליום. אבל בכל זאת אני חושב כל התמונות, כל האימג'ינג שיש לי פה הם מקרים שמהם אפשר ללמוד קצת על עצם השיטה, ואני חושב שלזה אני יכול לעזור לכם, שלזהות אדנומה או לא אדנומה, אני לא חושב שצריכים אותי. מה שכן צריך, אני חושב שזה קצת להתמקם באנטומיה שאנחנו רואים באזור של העוקף ומסביב, וגם, ואני אתחיל את מה שיש לי לומר, עם קצת כזה, בוא נגיד, הקדמה על מה זה בכלל MRI, ואני פשוט מתנצל מראש שתראו את השקופיות הראשונות, לא להיבהל. אני עובר עליהם, אני חושב שבסוף תבינו קצת על מה מדובר, שה-MRI עשה לנו מהפכה בעניין של דימות של אזור של ההיפופיזה, מה ש-CT לא בדיוק הצליח לעשות לנו, אם כי יש לי בכל זאת מקרים ב-CT ואפילו השוואה, שאפשר לראות קצת מה היא השיטה הזאת והשיטה ההיא יכולות לעזור לנו בעניין של דימות. אז בינתיים אנחנו נתחיל בעניין הזה ב-MRI, וחשוב מאוד לא לדעת איך זה עובד, אלא מה השיטה מוציאה מהאנטומיה שאנחנו רוצים לראות. ובדיוק מה אנחנו רואים כאשר אנחנו רואים את המבנים, ובדיוק אלה רקמות, וגם חשוב העניין הזה של האדרה, או contrast enhancement, שמשתמשים בזה אולי היום פחות מכמה סיבות שהחומר ניגוד קיבל איזה שם קצת רע לאחרונה, אבל לא בדיוק באזור ההיפופיזה, כאשר אנחנו דווקא משתמשים בפחות חומר ניגוד. אבל אז תבינו קצת על מה מדובר מהשקופיות. הנה, אנחנו נתחיל, ושוב, לא להיבהל. למעשה, כאשר אנחנו רואים MRI, אנחנו למעשה רואים את מיקום או פיזור של המים בגוף. עכשיו, אנחנו יודעים שהרי הגוף הוא כמעט כולו מים, 70%. למעשה, השיטה של MRI היא מבוססת על לא בדיוק המים, אלא הפרוטונים. המימן שבתוך המים, המימן שבתוך השומן, בתוך הפרוטאינים. אז למעשה, למזלנו, הפרוטונים הם מסתובבים כמו מגנטים קטנים, כמו סביבונים, והם נמצאים בכל הגוף של כל אחד. כאשר אני שם את הפרוטון הזה, או הגוף, בתוך מגנט חזק, אני מקבל מצב שלמעשה הציר של המגנטי, הציר עושה אוריינטציה במקביל לקווי הכוח של המגנט. כך שבמקום להסתובב בכל מיני ציר, כולם מסתובבים או לכיוון צפונה או כיוון דרומה, חלק, לא משנה, אבל כולם באוריינטציה. כאשר זה קורה, למעשה, הם הופכים להיות מקור לאות. זאת אומרת, אנחנו יכולים
כאילו לשמוע ברדיו את האנרגיה שלהם. מה קורה? עכשיו, קודם כל, שוב, כמו כל מגנט כאשר כל סביבון שעושה סיבוב, הוא עושה סיבוב לפי ציר ומסתובב מסביב לציר ורטיקלי, ואת הציר הזה מאוד חשוב לנו כדי להפיק ממנו סיגנל, נקרא לזה סיגנל, זאת אומרת אות אינפורמציה. עכשיו, המגנט של ה-MRI הוא הבסיס, אבל למעשה הדימות, התמונה, האינפורמציה, אנחנו מפיקים משימוש ברדיו, בתדר רדיו, שגילו שכל פרוטון ופרוטון יש לו תהודה, יש לו תדר תהודה, שהוא יודע בתדר הזה לספוג אנרגיה ולהתחיל להסתובב לא יותר מהר, אלא לשנות את הציר של הפרסשן, את הזווית הזאת של הסביבון. כמה שהוא סופג, הוא יכול לשנות את הזווית של הסיבוב הזה, ולמעשה באיזשהו שלב משחרר. כאשר הוא משחרר, אם אנחנו במקום הנכון, אנחנו יכולים לשמוע, זאת אומרת בצורה אלקטרונית, את האות הזעירה מכל פרוטון ופרוטון. היות וההשפעה של התדר המדויק הזה תלוי במיקום וגם הסביבה המולקולרית של אותו פרוטון, אם הוא בתוך מים, אם הוא בתוך שומן, אם הוא בתוך חלבון, מסתבר שכל אחד ואחד מתנהג קצת אחרת. או בואו נקרא לזה רקמות, כל רקמה, מים, זאת אומרת נוזלים, רקמה סולידית, רקמה יותר או פרוטאינית, או נוזל עם פרוטאין, או דם, הכל מתנהג אחרת, ואנחנו יכולים להפריד בין זה לזה, ואת זה עלו בשנות ה-60 המאוחרות, 70 המאוחרות. השיטה הזאת התפתחה כאשר גילו איך לבנות שדה מגנטי גדול, עמיד, ועל סמך זה אפשר היה כבר לעשות דימות. תשכחו לכל הסיפורים האלה, מה שאנחנו עושים ב-MRI זה לגרות או לתת אנרגיה לפרוטונים ולשמוע בחזרה את האות שלהם ולהבדיל בין פרוטון שהוא נמצא במקום מסוים ובסביבה מסוימת, בסביבה מולקולרית מסוימת, וגם כך לזהות אותו, את הפרוטון ואת הרקמה, וגם למזלנו פתולוגיות, שהפתולוגיות משנות את האות. בואו נעבור על זה, זה לא חשוב, אבל מה שחשוב בדבר הזה שכדי להפיק את האינפורמציה הזאת למדנו שיש כמה שיטות לעשות את הגירוי הזה. אם אני עושה גירוי ככה, אני אקבל סיגנל אות מסוים מרקמה מסוימת. אנחנו נראה את הטבלה, אני חושב שהטבלה מופיעה אצלכם בחלק מהדפים, ואז למעשה אפשר לזהות מים או בסיגנל נמוך או בסיגנל גבוה, זאת אומרת, אנחנו מתרגמים את זה לשחור, זה סיגנל נמוך, ללבן, סיגנל גבוה, וכך לזהות שוב בעיקר המים, אבל גם הרקמות האחרות. כמובן, הרבה פתולוגיות בגוף, אולי פחות בהיפופיזה, אבל גם בהיפופיזה, פתולוגיות צוברות או כוללות יותר מים מאשר רקמה רגילה, ובגלל זה יש שינויים גם באות של רקמות שהן חולות. מה שכן, ושוב, אני לא רוצה לבלבל, אבל יש שתי שיטות של מגנות של הפרוטונים. יש מה שנקרא longitudinal ויש transverse. ומה שחשוב בזה שכל פרוטון רוצה לחזור למה שהיה לפני הגירוי. כאשר הוא
עושה את זה, הוא מאבד סיגנל, אנחנו שומעים את הסיגנל בזמן מסוים. זה הבסיס למה שתראה עוד מעט, מה ש-T1, T2, TR, TE, את זה אולי יותר חשוב שנתעכב על זה מאשר התמונה הזאת שאין כן מישהו רוצה. אבל מה? אפשר לראות בדבר הזה, חשוב מאוד, שאם אני שומע, אם אני שוב קולט מקליט את מה שיש לי, במקום, בזמן מסוים, יש לי הבדל יותר גדול מרקמת מוח לרקמת CSF, ופה פחות. וזה מה שאנחנו רואים גם בתמונות. עכשיו, עוד דבר חשוב, וזה שאני יכול להבדיל בין רקמה, או משכבה לשכבה, על ידי כך שאני משנה קצת את התדר, וככה כל פרוטון במקום אחר יש לו תדר תעודה אחר, ואז למעשה שוב אפשר לזהות גם בתלת מימדי, בציר ה-Z, ולא רק הצירים X ו-Y, וככה אנחנו יכולים לבנות תמונה. שאר הדברים אני לא מבין בזה בכלל, איך שמחברים את כל האינפורמציה לעשות את התמונה או לא. אבל בואו נתעכב על זה, שזה דבר שאתם שומעים, רואים כל הזמן. מה זה T2? T2 זה הזמן שהמגנות הטרנסברסלי נעלם. יש כמה סיבות של הדבר הזה, אבל הוא לכיוון, אנחנו עושים, תכף נראה, שאנחנו עושים דימות בשקלול, ב-weighting של T2, כדי להדגיש את הערך הזה. אנחנו עושים גם מה שנקרא T1 weighted, שזה הזמן שהפרוטון חוזר לכיוון בעניין הלונגיטודיאלי, ויש גם בין זה לזה, כאשר אנחנו למעשה, זה מנגד את זה, ומה שאנחנו נשארים אפשר כאילו למדוד כמה פרוטונים יש לי בסמ"ק מסוים של רקמה. ולמעשה, כמובן, דבר שהוא יהיה יותר דחוס מבחינת כמה פרוטונים, יהיה יותר גבוה בסיגנל, ושוב, אנחנו נראה את התמונות האלה. ו-Contrast Enhancement הוא דבר מאוד מעניין ב-MRI, שלמעשה גילו שאם אני שם החומר ניגוד, ולא נדבר על זה, גדוליניום לא משנה, הוא יודע לקצר את הזמן שהפרוטון חוזר לאפס, ולשחרר את האינפורמציה, וככה אנחנו יכולים לתרגם את זה לתמונה של תמונה תלת-מימדית, ופתולוגיות עוברות האדרה בשאר גוף. באזור שלנו, של ההיפופיזה, תראו שבחלק מהפתולוגיות הרקמה התקינה עוברת את ההדרה, וחלק מהפתולוגיות, הפתולוגיה עוברת את ההדרה, וזאת הסיבה היא שבהיפופיזה אין את המחסום, ה-blood-brain barrier, ולמעשה החומר ניגוד מגיע לכל הרקמה, לא כמו בשאר המוח, כאשר רק בפתולוגיות החומר ניגוד מצטבר. אז למעשה אנחנו משתמשים בארבע תכונות האלה כדי לראות את האנטומיה ואת הפתולוגיה, ואת זה, שוב, נתרגם את זה לתמונות עוד מעט. זה ממש רק להראות לכם דבר מעניין, שלגבי כמה פרוטונים יש לי בתוך סמ"ק, כמעט כל הרקמות הן די דומות. אז אם רק היה לנו להבדיל, לעשות תמונות של פרוטון דנסיטי, או PD, או יש ספין דנסיטי, כל מיני שמות לזה, לא היינו מצליחים להבדיל. מה שכן עוזר לנו זה ההבדל בין הזמן ל-T1 והזמן T2 לכל רקמה. וככה אנחנו יכולים להשתמש בזה כדי להבדיל ולהבליט את הפתולוגיות. עוד טבלה קצת מעניינת רק להראות לכם שכמה שאני מעריך את הזמן,
אני מגיע לאיזה סוויץ' של מי נותן אות יותר גבוה ממי. בהתחלה ה-CSF הוא נמוך, שוב, נמוך זה שחור אפור, החומר האפור הוא בינוני באמצע, והחומר לבן הוא גבוה יותר, לבן יותר. Okay? כאשר אנחנו עוברים יותר ארוך בזמן, מגיעים למצב שבדיוק הפוך, מבחינת ה-CSF והחומר הלבן, ה-CSF גבוה, לבן, והחומר הלבן הוא פחות סיגנל מהחומר האפור. ויש איזה ביניים הפרוטון דנסי כאשר למעשה, שוב, מה שאנחנו רואים בעצם זה האינפורמציה היא מכמה פרוטונים יש לי במקום מסוים. שוב, בואו נחזור על העניין הזה. ה-TR שאתם רואים בכל תמונה של MRI, זה הזמן שאני מחכה במיליסקנדים עד שאני חוזר על פעולת ה-MRI. MRI אנחנו בונים תמונה עם אקסיטציות כל הזמן, עד לזמן, אם זה 5 דקות, 6 דקות, תלוי במכשיר. הזמן, time to echo, זה הזמן שאני מחכה עד שאני שומע או מקליט את האינפורמציה, והיא, אנחנו מקצרים או מעריכים את זה לפי השיטה שאנחנו רוצים. ויש עוד דבר שאני קצת פחות, לא חשוב לכם כל כך, אנחנו יכולים גם לבטל חלק מהסיגנל, במיוחד של השומן, וזה עוזר לנו ב-MRI של ההיפופיזה, כדי לבטל את השומן במח עצם של הקליבוס, של העצם מסביב, ואז אפשר לראות פתולוגיות, ואני אראה לכם על מה מדובר. זה כדאי רק לזכור את זה, בגלל שלפעמים תראו MRI כאשר החומר, העצם בקליבוס נראית לבנה, ולפעמים רואים את הקליבוס כחור שחור. ואם זה חור שחור, קרוב לוודאי ביטלו את הסיגנל של שומן על ידי איזה שיטה הזאת. רק לזכור את זה. עוד פעם, רק שוב, שאני הבנתי שזה דבר שמציק לאנשים שהם לא בעניין של דימות. יש שיטת הדמיה שהיא שקלול T2 weighted, והערכים שתראו בתמונות למעלה, בצד, יהיו משהו כמו TE, לפעמים זה הפוך, ה-TR וה-TE, אבל בדרך כלל רואים את זה ככה. ה-TE הוא עד ל-100-120 מקסימום, וה-TR ארוך יותר. ה-T1 weighted כאשר הוא די מקוצר, די קצר, 4 עד 20 מיליסקנד ו-300 עד 600. שוב, ככה תסתכלו על התמונות, אז אפשר לדעת באיזה סיגנל. לפעמים זה מאוד חשוב, יש לנו לפחות כמה תמונות שניתן לכם לנחש באיזה שיטה זאת. שוב, זה פחות רלוונטי לנו, זה פחות רלוונטי לנו, זה פחות רלוונטי לנו, אבל זה כדאי מאוד לראות. הפלייר הזה, Fluid Attenuated Inversion Recovery, זה ה-TI שדיברתי עליו, הוא עושה לנו את החיים קלים בעניין של נוזל חופשי. ולמה זה חשוב? אתם תראו כמה מקרים, שלמעשה ה-CSF יש לו עוד גבוה ב-T2, אבל אם הכל לבן, זה כמו להיות בסופת שלגים בקוטב הצפון, ולהסתכל לחפש את הדוב. ואז למעשה אנחנו יכולים לבטל את הסיגנל הזה על ידי השיטה הזאת, ולראות רק פתולוגיות ורק נוזלים פתולוגיים. זה לעניין של עצם, וזה לא רלוונטי אלינו כל כך. עכשיו, יש לכם, אני לא עובר על זה, יש לכם את הדבר הזה. מה שחשוב, ותסתכלו על זה, העניין של נוזל, לעניין של הסיגנל של האדנו-היפופיזה והנורו-היפופיזה, בשיטות הדמיה השונות, וגם העניין הזה של שומן, חלבון, דימום ועצם. ומה שיוצא מזה, תעזבו את המספרים, אין מספרים פה. הנורו-היפופיזה דרך כלל
בדרך כלל בולט לנו לעין, לא בכולם, משהו כמו 70% אפשר לראות אותה כנקודה לבנה ב-T1, שהיא ממש קטנה מאחורה, איפה שאנחנו חושבים שיהיה. ההיפופיזה עצמה היא בדרך כלל די שווה באות לחומר האפור של המוח, די דומה, גם בשתי השיטות. והפתולוגיות, אנחנו נראה, יש גם בטבלה השנייה, נראה שהפתולוגיות שונות מהתקין, וככה השיטה מוצלחת. שוב, השומן בדרך כלל יש לו עוד די גבוה, די בולט לנו לעין, וגם חומר חלבוני, דרך אגב זה כולל, והם חושבים שה-vasopressin neurophysin complex שיש בתוך הנורוהיפופיזה, היא זו שנותן לנו את האות הגבוה בחלק גדול של המקרים התקינים, ואם לא רואים את זה, זה לא אומר פתולוגיה, אבל יש פתולוגיות שזה כן משמעותי. ושוב, עצם, בדרך כלל אם יש שומן מח עצם, הוא נראה די חזק, עד שאני מבטל את הסיגנל בשומן. ושוב, זה אצלכם, זה לא, זה כדאי לראות את זה, להשתמש בזה אצלכם, אבל לא, אני לא מתעכב על הדבר הזה. אני חושב שהטבלה הזאת היא יכולה לעזור לכם באופן כללי. עכשיו, כל אלה אנחנו יכולים להבדיל ב-MRI, מה שאין כן ב-CT. ב-CT אנחנו הרבה יותר מוגבלים בזיהוי של רקמות באזורי היפופיזה. קודם כל, ה-CT עד היום, למעשה, היום היא מאוד, הרזולוציה מאוד מאוד גבוהה, אבל כל שימוש ב-CT כרוך בקרינה, וקרינה לא רק לא מבוטלת, אלא קרינה לאזור של העדשות, לאזור של בסיס המוח, היא גדולה מאוד במיוחד, שאני רוצה תמונה שנותנת לי רזולוציה של מילימטר. כמו שלפעמים אנחנו כן צריכים לראות באזור היפופיזה, שחלק מהמיקרואדנומות הן די קטנות. אז למעשה ה-CT יש לו יתרונות בכמה דברים, נראה בהמשך כמה דוגמאות של זה, אבל היא עוזרת לנו ב-CT להבדיל CSF מרקמה, והיא לא יודעת איך להבדיל בין רקמה לרקמה, היא כן מזהה לי שומן, דווקא ב-CT שומן שחור, וגם עצם. אבל ה-MRI נותנת לנו לראות את כל אלה, להבדיל בהם, וגם לזהות אותם כאילו שזה ספר אנטומיה. ואנחנו נראה כמה דברים בהמשך, היפופלזיה אין לי, אבל כמה דיספלזיות, או בדיוק זה עניין של נדידה אקטופית של רקמות, אנחנו נראה, וגם באזור המולד אני שמתי את הגידולים האלה שהם קשורים למבנה האמבריולוגי, הפיתוח האמבריולוגי. ואנחנו נראה כמה דוגמאות של הדברים האלה בהמשך. גם דברים שאולי פחות אתם רואים, אבל אני חושב שחייבים להיזכר ולהזכיר בכל מקרה של דיספונקשן של ההיפופיזה, ואלה דברים שהם יכולים להיראות כמו גידול, והם לא גידול, שהדבר האחרון שרוצים זה לנתח דבר שמסתבר שזה דלקת. ונראה כמה דוגמאות. מה שיוצא מזה, יש לי שקופית בהמשך, שמה שנקרא anything can be anything. אני למדתי את הפתגם הזה, אני כבר אומר את זה, הוא היה מתמחה שנה או שנתיים מעליי, בחור סיני, זה בארצות הברית, אבל הוא היה במקור סיני, והיה לו איזה מבטא, והוא היה יושב
בכנס או בישיבות שלנו, של כל הצוות, היו מראים לו מקרים, הוא היה אומר את הפתגם הזה, anything can be anything. ולמעשה, לא כדי לא להתחמק מההבחנה, אלא להגיד, להשאיר את הראש פתוח גם בתמונות היפות שיש לנו ב-MRI, שמי שמתמקד ואומר, זה רק יכול להיות ככה, הוא ייפול בפח, במיוחד אנחנו שאין לנו את הידע הקליני שיש לכם. עכשיו, אם אתם משלב את הידע הקליני שלכם, עם קצת כזה אינפורמציה על מה זה נראה, איך זה נראה, ומה אני מצפה לראות, אז אני חושב מגיעים להבחנות מדויקות וטובות לחולים. אז אנחנו נתחיל גם, אני רוצה להראות לכם כמה מקרים של דימום. עכשיו, כמו שאמרתי, דימום או דם בתוך אזור ההיפופיזה הוא די קל לזהות, אולי יותר מדי קל, שאנחנו לפעמים לא יודעים מה לעשות עם זה. אבל הוא מופיע בכמה מצבים, כולל שיין סינדרום, ולפעמים זה יכול להיות די קטסטרופלי. והיות ו-MRI מאוד מאוד רגיש לשינויים בדם קרוש, או זאת אומרת, הוא יכול לזהות דם קרוש די יפה, אז הוא נותן לנו את האפשרויות לזהות את השינויים האלה, מעבר לעניין הזה שמסתבר במקום מסוים רגמה שאנחנו לא מצפים לראות, כך שפתאום שההיפופיזה גדולה ב-CT ולא יודעים אם זה דם או לא דם. ובסדר, ונראה כמה מקרים כאלה הם פחות יותר הזברות, אבל אני חושב בכל זאת אפשר לראות אותם, ובמיוחד אנשים שמגיעים עם הפרעות בצירים ההיפופיזריים שונים, ולאו דווקא מגירוי, אלא הייפופיט. וגם נראה דבר נדיר, אבל לא נדיר מדי, וזה גרורות לתוך ההיפופיזה, שבהחלט אפשר להגדיר את זה כ-anything can be anything, זה נראה לכל דבר כמו אדנומה. ושוב, זה צריכים להישאר פתוח. זה אלה הדברים האחרונים, שרק להראות לכם כמה אפשר לראות דברים מעניינים, ושוב, גם לזהות את הרקמות למיניהן ב-MRI. שוב, אנחנו מתחילים עוד מעט עם התמונות, תעצרו אותי בשמחה, יש לנו זמן. תקין. עכשיו, כדי להראות לכם מה זה תקין, צריכים לעשות סדרה, ולראות את כל המבנים מהצד לצד, אבל בואו נתמקד על מה שיש לנו פה, שיש לנו המון אנטומיה פה, וכל זמן שאתם רואים משהו, אז גם לחשוב מה שאתם רואים, האם זה T1, T2, עם חומר ניגוד, בלי חומר, בדרך כלל זה כתוב אם יש חומר ניגוד, אבל אפשר לזהות את הדברים האלה, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות. בעיקר ב-MRI אנחנו יותר מתמקדים בסאגיטל וקורונל. עכשיו, ב-CT, אתם תראו, ב-CT אפשר עקרונית לעשות סריקות קורונליות, אם כי זה קשה לחולה, לפעמים לשכב ככה, אנחנו למעשה עוזבים את זה, אין שום סיבה לעשות את זה היום, חוץ ממי שאסור להכניס אותו ל-MRI, והקונטראינדיקציות, דרך אגב, קצת יורדות, תלוי במכשיר ודברים כאלה, אבל עקרונית, הדימוי יהיה דימוי של סאגיטל וקורונל ב-MRI, האקסיאל כן מוסיף במקרים מסוימים, ונראה את זה. כל העולם למעשה משתמש ב-T1 weighted images, יש גם מקום ל-T2 weighted image, ונראה איך זה יכול להשתנות. עכשיו, בואו נתחיל מהצד, שמצידי הסאגיטלי בקו האמצע, זה אחת מהתמונות הכי יפות שיש בדימות.
כאשר אנחנו רואים אנטומיה כל כך יפה ומדויקת. נתחיל באזור מסביב להיפופיזה. כולם רואים את ההיפופיזה, היא כאילו פה שוקעת, או נמצאת בתוך חור שחור, שזה למעשה האוויר בסינוס הספנואידלי. אנחנו לא רואים את הלמינה דורה, לא רואים את העצם שהיא הגבול הקרקעית של הסלע, בגלל ש-MRI, הסיגנל בתוך עצם, אם אין מח עצם, מאוד מאוד נמוך, כמעט אפסי. רואים פה את האזור של הקליבוס, שפה יש לו קצת כזה מנומר כזה עם אפור, בגלל שיש שומן מח עצם. תלוי בגיל, תלוי בכמה דברים, אבל פה לא נראה את זה. זה אחד מההבדלים מ-CT שמאוד מאוד יפה, מראה לנו את העצם, אבל זה לא, אין בזה חיסרון של MRI, שאנחנו לא רואים פה את העצם, כאשר מה שכן אפשר לראות, ונראה את זה בהמשך, שאפשר לראות באיפה יושב הספטום, החלוקה של הסינינוד סיינוס, כדי להחליט איפה לנתח, אם צריך לנתח. מהצד לא נראה את זה, אבל אנחנו רואים בלוטה. הבלוטה היא קצת חזקה יותר, סיגנל מהחומר פה, שרוב של הפונס, זה הפונס של הגזע המוח, הוא גם חומר אפור וגם חומר לבן כזה מעורב, ורואים שלמעשה ההיפופיזה נראית יחסית הומוגנית. אם נתווכח על מוקד פה או מוקד פה, אין לדבר סוף. היום עקרונית אנחנו למעשה built in לתוך הדברים האלה, יש גרגור, יש גרנולציה של התמונות, חלק מזה בגלל הגדלה, חלק מזה זמן ומכשירים שונים, אבל בעצם בואו נקרא לזה די הומוגני. עכשיו, החלק האחורי, ואני לא יודע אם אתם כן רואים, יש איזה פס קצת יותר לבן מאחורה, שבמקרה הזה זה הנוירוהיפופיזה. נראה מקרים שזה בולט יותר, ושוב, זה תלוי במצב של האם הצטברו שם ואזופרזין נוירופיזין קומפלקסים, לפי השיטה המקובלת. והגבעול, רואים אותו דקיק יפה, שהוא יורד מהאינפונדיבלום, אזור של ההיפותלמוס פה, ולמעשה רואים, החדר השלישי, יש לו שתי בליטות למטה, יש את ה-chiasmatic recess ואת ה-infundibular recess, שני שפיצים כאלה, אחד לפני השני. הכיאזמה האופטית היא זו, שאנחנו חותכים אותו באזור סגיטלי, ויושב בדיוק במקום הזה. Super-optic recesses של ההיפותלמוס, במקום הזה, איפה שצריכים. Mammillary body מאחורה, כל זה הקרקעית, זה החדר השלישי, ולמעשה אנחנו רואים את החדר השלישי כאשר בתוכו יש כאילו רקמה, וזה החיבור בין צד לצד של התלמוס, ורואים מאחורה את הנפילה לתוך האקווידוקט, כאשר אנחנו כבר באזור הזה בגזע המוח המידבריין, המזנצפלון. עכשיו, דמיון, אני לא יודע אם דמיון, צריכים לחשוב על מה חי פה, מה גר פה, ואז אפשר לדעת שהצ'ופצ'יק הקטן הזה, זה העצב השלישי. בסדר, זה יותר מעניין את הנוירולוגים, אבל בכל זאת, לכם באיזשהו שלב כן חשוב, שיכול להיות שביותר המשך כלפי מטה וקדימה, העצב השלישי יהיה מעורב בסינוס קוונוזי, אם זה מעורב. אז זה העצב השלישי אפילו שאני רואה פה. המשך של האקווידוקט מתחבר למפרס הזה, שהוא החדר הרביעי של הגומה האחורית. הפונס כבר דיברנו, יש לו בטן, ומאחורה הוורניס של הצרבלום, עם הטונסילה שלו.
החלק התחתון של גזע המוח, המדולה, פה. ושוב, אמרתי, המשולש הזה זה חתך של הקליבוס, שזה עצם הספנואיד, החלק האחורי של עצם הספנואיד, והסינוס הספנואידלי אני רואה כחור שחור. רקמות המוח, כפלי המוח שפשוט יושבים במקום הזה. קוראים למקום הזה ה-anterior commissure, יש posterior commissure שלא רואים אותו, אבל מה שכן רואים מאחור קצת יותר גבוה, הפיניאליס. הפיניאליס הוא גם חשוב לכם, שאני חושב שגם אתם רואים, וגם נראה כמה פתולוגיות, כולל פיניאלומה, שיכול לעשות לא בדיוק חיקוי של, אבל יכול לערב גם את האזור הזה בצורה די מדהימה. עכשיו, קפצתי על הפס הזה, שהוא לא פס, אלא הקוליקולה, עם ה-quadrigeminal bodies של המזנצפלון, ששם תנועות העיניים ומסתדרות, בוא נקרא לזה, ושוב, יש לנו את המבנה של הקלאסי של האנטומיה שאנחנו רוצים לראות תקינה. עכשיו, עוד דבר חשוב, וזה ההיפופיזה משתנית, הבלוטה משתנית עם הגיל, כאשר בצעירים היא בולטת כלפי מעלה, מה מגדיל אותה? הדיאפרגמה, שאנחנו לא רואים את הדיאפרגמה, אבל אנחנו רואים כאשר היא פרוצה, זאת אומרת, כאשר הפתולוגיה פורצת לאזור של הדיאפרגמה, נראה את הדיאפרגמה כמותן של הפתולוגיה, ומה שכן רואים בצעירים, במיוחד בצעירות, בנשים עד לגיל 20-25, זה יכול להיות שהבלוטה בולטת כלפי מעלה, קונבקס, כן? כמור למעלה, שהגבול העליון כמור למעלה, וזאת לא פתולוגיה. היא יכולה להיות עד ל10 מילימטר, המספרים לא חשובים, אבל גם בקורונלים לפעמים רואים אותה ממש בולטת למעלה, ואז השאלה היא האם זה היפופיזיטיס, האם זה תקין. גם דרך אגב, אישה שהיא מניקה, אישה אחרי לידה, תמיד ההיפופיזה היא גדולה יותר, ולפעמים יש בעיות שיש גם פוסט-פארטום היפופיזיטיס, דברים כאלה, שצריכים לדון על זה ולדעת מה קורה. נעבור פה לקורונלי, כאשר אנחנו רואים חלק מהדברים שראינו בסגיטלי, כמו החדר השלישי, רואים אותו פה כממש כזה חריץ כזה, קטן. החיאזמה האופטית, פה אנחנו קצת קדמית לחיאזמה, אבל חיאזמה כאיזה מוט שהולך הורזונטלי בתמונה הזאת. דרך אגב, חיאזמה יכולה להיות גם בשיפוע, כל האזור הזה גם יכול להיות בשיפוע אבל לא סימטרי, את זה צריכים ללמוד, זה עם הניסיון, ולזה יש רדיולוג. עכשיו, מה שרואים לשני צידי של הבלוטה, התקינה פה, רואים שחור. עכשיו, תמיד ב-MRI צריכים לדעת איזה שחור זה. זה שחור של אפס, זה שחור של אוויר, או זה שחור שלמעשה אין לי סיגנל בגלל שמה שהיה שם ברח לי. הרמז הוא שזה הקורוטיס. עכשיו, הקורוטיס, הדם זורם, אז אני נותן לפרוטונים של הדם איזה גירוי, כאשר אני שומע בחזרה, הם כבר נעלמו לי. אז למעשה הדם שפה אין לו סיגנל. וזה הדבר, זה אמין וזה חשוב, בגלל שככה, בלי חומר ניגוד, אנחנו רואים את הקורוטיסים, קודם כל לראות שהם פתוחים, ושנית, לראות איפה שהם נמצאים. ונראה כמה מקרים שהקורוטיסים הם לא במקום, וזה יכול להיות דבר חשוב מאוד לעניין של ניתוח. מה גם, יש גם הבחנה מבדלת של תהליך סופרסלרי, זה יכול לכלול אנוריזמה, ואת זה אנחנו דנים על סמך אם יש מה שנקרא flow void, זאת אומרת, בגלל הזרימה
אין לי סיגנל. אלה דברים שחייבים ממש לדון עליהם. עכשיו, הרקמה הזאת שאנחנו לא רואים בסגיטלי, זה הסינוס קברנוזי משני הצדדים. בתוכו, בלי חומר ניגוד, אני לא יכול להגיד לך שאני רואה אותם, אבל למעשה יש כמה עצבים קרניאליים חשובים בפנים, השלישי, הרביעי, החמישי והשישי, כאשר אפשר להבין איפה שהם נמצאים, השלישי בדרך כלל העליון, הרביעי כמעט ולא רואים אותו, החמישי הוא יותר בולט, אבל הולך להצידה, לפעמים אפילו רואים, נראה אותם, יוצא דרך הפורמן אובלי הצידה. אז למעשה יש לנו פה את הבסיס של הגולגולת, זה אזור של לא האף, הנזופריקס, ולמעשה גם זה חשוב לנו שיש פתולוגיות, גם פתולוגיות גדולות שיודעות לפרוץ ולחדור לתוך הלא האף מההיפופיזה ובדיוק ההפך. החדרים האלה, הצדדיים, הלטרליים, הם לא סימטריים, וזה דבר מקובל וקורה, ואין בזה שום משמעות במיוחד. פה אנחנו עשינו, קודם כל יש פה פתולוגיה, אבל בכל זאת יש פה דבר חשוב אנטומית, וזה לראות מה קורה אחרי חומר ניגוד. אחרי חומר ניגוד, הבלוטה מתעדרת. עכשיו, במקרה הזה היא לא מתעדרת באופן חלק הומוגני, ואנחנו נדון על זה בהמשך, למה, תשאלו ובצדק, למה זו לא מיקרואדנומה? ואני אגיד לכם, אני לא יודע למה זה לא מיקרואדנומה. עקרונית, אם אנחנו עושים תמונה, אם אנחנו עושים את הדימות מהר מאוד, האדנומה לא מתעדרת כמו שאר הבלוטה. אז בואו נגיד את זה, יכולתי להגיד לכם שזאת מיקרואדנומה. מסתבר, הפתולוגיה פה היא פה. באזור של הגיבול. עכשיו, הגיבול הזה הוא עבה מדי, בדרך כלל 2-3 מילימטר, סך הכל. היא לא מתעדרת חזק מדי, היא מתעדרת באופן מאוד מאוד עדין, ולמה? בגלל שיש את ה-portal system, ה-hypothalamic portal system, ורואים את ההדרה בתוך הוורידים. עכשיו, בניגוד לאורקים, עם חומר ניגוד בכל זאת נשארים שחורים, הוורידים, הזרימה בוורידים, כולל באזור של הסינוס קברנוזי, הוא איטי יותר, ואז למעשה כן רואים איזושהי הדרה בתוך ורידים, גם פה רואים ורידים של המוח. איך אני מזהה, שוב, בואו נגיד שלא ידעתי, איך אני מזהה תמונה הזאת כאחרי חומר ניגוד? כמה רמזים יש פה? קודם כל, הסיגנל הקצת גבוה של כל הבלוטה, האזור של הסינוס קברנוזי בולט לבן עם חורים שחורים בפנים. מה השחורים? כמה דברים, כולל העצב החמישי פה, וכמו שאמרתי, הקרוטוסית. גם הנקודות הלבנות האלה, שהם ורידים, נותנים לנו את הרמז שפה הזרקתי חומר ניגוד. במבט הסגיטלי, רואים בלבול, בוא נקרא לזה, כאשר חלק מהוורידים פה הם שחורים וחלק הם לבנים, חלק מזה זה קורל פלקסוס, אבל בכל זאת יש הדרה, יש הבלטה של המבנים של כלי אדם יותר בחומר ניגוד מאשר בלי חומר ניגוד. בלי חומר ניגוד לא רואים חזק לבן ושחור ביחד, דרך כלל זה או שחור או קצת לבן. טוב. פה, דרך אגב, ההדרה קצת מטפסת על החלק האחורי של ה-ventricular recess פה. זה למעשה אקטופיק היפופיזה. עכשיו, יכולתי לעשות, מה שרציתי בזה, יכולתי לבנות את זה כסרקוידוסוס, יכולתי להגיד שזה מוקד גרניולומטוטי ממשהו אחר, אבל
כאשר עשו את ההבחנה הזאת, זאת ההבחנה, קודם זה מטקסטבוק, אני לא ראיתי את זה בחיים, אבל עקרונית, ההבחנה הקלינית בסוף הסתדרה בזה שזה ectopic hypophyseal tissue. CT. ב-CT פה, וזה אולי מהעידן של ה-CT, אבל בכל זאת מקרה שכדאי לראות, פה עשינו סריקה ישירה, לא סריקה ושחזור, אלא סריקה ואחרי חומר ניגוד. ב-CT, החומר ניגוד מאדירה את הקרוטיסים, שהם בולטים כלפי מעלה, ואזור של ההיפופיזה מתאדרת כולה עם משפך הפוך, עם פנים, עם השפיץ למעלה, לכיוון של הסטוק, כאשר אני לא רואה פה תהליך מקומי. טוב, בת 27, סליחה, בן 27 עם אימפוטנס, סליחה. ולמעשה ההבחנה פה היא לא הבחנה קלה, והיא חייבת להיות הבחנה מבדלת, כאשר אני לא רואה גוש, תהליך מקומי, אפילו ההיפופיזה עצמה היא לא מוגדלת במיוחד, זה רק ההדרה והניפוח והעיבוי של הרקמות למעלה, אני לא יודע בדיוק מה קורה. ההבחנה פה היא היפופיזיטיס, שבדרך כלל רואים יותר בין נשים מאשר בגברים. יש כמה סוגים, דבר שכן חשוב פה, זה שכאשר אני רואה את העיבוי הזה, אם נסתכל טוב מאוד, נראה שגם יש עיבוי פה באזור של הסינוס קברנוזי, מצד ימין לעומת צד שמאל, ויש הסננה גם פה. זה בדרך כלל משהו לימפוציטי, יש כל מיני כזה סינדרומים שהם בדרך כלל אידיופטיים, וזה הבחנה של, איך אומרים, by-exclusion, יותר מכל דבר אחר. אבל מה שחשוב גם פה, בעניין של ה-CT, קודם כל זה לראות שהרבה פחות אינפורמציה יש לי במבנה של הסינוס קברנוזי, הרבה פחות אינפורמציה יש לי במבנה של המוח והרקמות, אם כי בכל זאת אני רואה פה את הנוזל, ה-CSF, ואזור של, זה לא בדיוק, זה לא הכיאזמה, אלא האזור של ההיפותלמוס, משני הצדדים, אפשר להבדיל בין זה לזה, אבל אין ספק שהמבנה האנטומי היא הרבה פחות. עכשיו, זה עוד מקרה של לימפוציטיק היפופיזיטיס, ופה זה מעניין, שפה יש לי פעמון במקום בלוטה, היא רקמה שהיא שווה או כמעט שווה לחומר המוח פה, החומר הלבן דווקא, והיא בולטת כלפי מעלה וגורמת לבליטה או כימור של הכיאזמה למעלה. כאשר פה אין לי, כאילו אין לי המשך לכיוון של הסינוס הקברנוזי, הנה הקרוטיס שחור, קרוטיס שחור, סינוס ספנודלי פה, והערכים פה זה T, איזה שקלול? הנוזל הוא שחור, T1. אוקיי, בסדר, פשוט רק לתרגל. אוקיי, ולפעמים זה גם יכול טוב ללכת לנורופיפיזה, אין לי דימות לזה. עוד מקרה של לא גידול, שבכל זאת כדאי לראות מה תהליך פתולוגי יכול לעשות להיפופיזה וטיס. שוב, במוח אנחנו יודעים שיש את המחסום הזה, blood-brain barrier, שבדרך כלל מוח רגיל לא מתאדרת, ומוח חולנית, או גידול, או אוטם, או דלקת, כן הרקמה מתאדרת, כאשר ההדרה בהיפופיזה היא למעשה קשורה לעצם הזרימה. אם יש זרימת יתר בתוך ההיפופיזה, ההדרה תהיה יותר חזקה, אבל פה רואים בלי חומר ועם חומר, הדרה של היפופיזה מוגדלת, כולה יחסית הומוגנית,
כאשר אנחנו עם סגיטל לפני ואחרי חומר ניגוד, ושוב, תראו פה את ה-internal cerebral vein אחרי חומר ניגוד וכמעט ולא רואים אותו באזור הזה, וזה הווריד של גלן גם לא מתהדרת, הפיניאל סיפור דרך אגב, ורואים שכל הבלוטה וגם הסטוק עוברים ההדרה. עכשיו זה לימפוסיטיק giant cells, סליחה, granulomatous hypophysis, איך עשו את ההבחנה, אני לא יכול להגיד לכם, זה לא המקרה שלי, אבל למעשה זאת ההבחנה לא רק משוערת, אלא היא כללית של הסננה, בואו נקרא לזה. אני לא יכול להבדיל בין זה למשהו אחר, הבחנה מבדלת בין כולם ביחד. כל דבר שתהיה הסננה, סביר שזה ילך לכיוון של הסטוק, שזה לא דבר מוגדל, זה לא מוגבל, זה לא גוש שיכול לפרוץ ויכול לגדול, אבל בדרך כלל לא מסתנן כמו זה. פה יש לנו תמונה פחות ברורה, בואו נקרא לזה, אבל מה שחשוב פה זה דווקא שזה לא כל כך ברור, וזה כאשר אחרי חומר ניגוד, ואני פשוט אומר לכם, זה אחרי חומר ניגוד, אני באזור הסופרסלרי רואה ההדרה כזה בצורת דיימנד, איך אומרים זה בעברית? זה לא יהלום, איך אומרים זה היהלום בקלפים? רואים זה יהלום? דיימנד? מאוין, בסדר, מאוין. כן. כאן רואים אותו בצורת בקורונלי, כאשר ההדרה דווקא לא באזור של ההיפופיזה, שהיא אולי תקינה, אני רואה את הסטוק, והדבר הזה הוא דווקא סופרסלרי באזור ההיפותלמוס. ועוד דבר, וזה ממש די לא בולט עין, ההדרה הזאת היא לא ההדרה של כלי דם, אלא ההדרה מאוד עדינה בתוך הסולצים. מדובר פה בהסננה, הסננה שהיא אוהבת להיות בבסיס המוח. אם הייתי אומר לכם שיש לאיש הזה תגובה חיובית לטרפונימים, הייתם אומרים סיפיליס והייתם צודקים, אבל זה לא סיפיליס, זה סרקוידוסוס. אבל למעשה עקרונית, טרשרי סיפיליס יכול להיראות בדיוק ככה. הסננה שאוהבת את בסיס המוח, שמאוד אוהבת את האזור הזה, ומסתננת באזור הזה. עכשיו, מה עם לימפומה? מה עם לוקמיה? אותו דבר. יכול להיראות אותו דבר, אם כי אולי יותר הסננה מהמוקדיות האלה, אבל אי אפשר, צריכים לתת הבחנה מבדלת פה במקרה הזה. עוד מקרה, של סרקוידוסס, ופה רואים, עכשיו, יש לנו הרבה ארטיפקטים ב-MRI, אבל אני לא נכנס לזה, זה אינסוף. ואפשר אפילו לחשוב, אולי בכל זאת זה ארטיפקט של ההדרה, זה אחרי חומר ניגוד, ופה רואים, הנה, הבלוטה, הנה הסטוק, הבלוטה היא לא מוגדלת, היא קצת מעוותת, לא יודע מה, אבל ההדרה הזאת היא הדרה בתוך ה-perivascular spaces של וירחול רובן, שלמעשה בבסיס, איפה שהכלי אדם חודרים לתוך המוח, ההסננה הזאת עוברת או חודרת גם מסביב לכלי אדם, וזה גם מאוד טיפוסי לסרקוידוסס. אז שוב, יש הבחנה מבדלת של, ואפילו לא את שחפת לא הזכרתי, שחייבים, ראיתי כזה מאמר בעיתון שלשום על XDR ועל TDR, על שחפת שהיא total drug resistant, ואני חושב שאנחנו נראה את זה. כמו שאני זוכר, ב-73 שמעתי הרצאה מדוקטור כהן אצלנו בטמפל יוניברסיטי, שנתן לנו הרצאה על שחפת ואמר, אתם תראו ששחפת תחזור. הוא אמר את זה. נביא, ממש נביא. טוב, זהו, אז יש ההדרה הזאת, זה פחות לעניין שלנו, אבל פה אולי כן יותר לכיוון שלנו. עכשיו, איך אני
איך אני אפרש את הדבר הזה שיש לי רק תמונה אחת של... מה אני רואה? קודם כל, לדון על מה זה. T1, שפה אני רואה חדר שלישי, פה אני חלק בחדר הצדדי, זה הקורפוס קולוסום, שהוא חומר לבן, ואני רואה שומן בוהק בתוך הקליבוס, ופה ההיפופיזה, כאשר הבלוטה היא אפילו קטנה, אבל מה לא קטנה זה הגיבול. הגיבול מעובה. הנה האזור של הכיאזמה. עכשיו, ההבחנה היא מבוססת על התמונה הקלינית, שזה דיאביטיס אינסיפידוס. ההדרה, יש לי בתמונה אחרת, לא משנה, אז זה לנגרהנס, היסטריוסיטוזיס, שזה יכול להיות מאוד מאוד עדין, ושוב, צריכים להיות מיינדד, כן. יש משמעות לממש הטרוגניות בתוך הקלייבוס? כן, כן. אין לי הסבר לזה, קרוב לוודאי זה מחלה, כן. שלמעשה, אם יש לי שומן בתוך מי העצם, אז לא צריך להיות מקום שהמח עצם לא קיים, או השומן שמח, כן, כן. זהו, אז בואו סוף סוף נגיע לאדנומות. אז עכשיו, אני לא צריך את כל המלל הזה, זה לא חשוב, וזה גם לא חשוב חוץ מדבר מעניין, וזה שכמו שאתם יודעים, הקורטיקוטרופין והגונדוטרופין producing tumors הם במיקום אחר מהפרולקטין סלס, ואז הם יותר מרכזיים, ולפעמים בגלל זה אנחנו יכולים לראות אותם יותר לכיוון של קו האמצע מאשר פרולקטינומות שהן יוצאות יותר הצידה, מה גם שהיות ולפחות הקורטיקוטרופין הם פעילים, אז למעשה הם יכולים להיות קטנים יותר, הגוש יכול להיות מאוד קטן עד כדי כך שלא רואים אותם, ולפעמים הייתי אומר שהיום עם 3 טסלה, עם מכשיר מאוד מאוד טוב, אני חושב שאפשר לראות עד 80% אולי יותר, מאדנומות אפילו של קורטיקוטרופין producing, אבל יש הרבה שלא רואים אותם באופן חד משמעי. לעומת זאת, אני חושב שאפשר לזהות רוב הפרולקטינומות היום. לפני שנראה את זה, נראה דבר אחר, שזה אמפטיסלה. פה אמפטיסלה היא לא בתולה, אלא אמפטיסלה אחרי ניתוח, אבל למעשה עקרונית אותו דבר, כאשר אנחנו רואים שהגיבול יורד לתהום של סלע מוגדלת, וכמעט ואין רקמה, אולי הפס הדקיק הזה, זה חלק מהסלע, אבל זה דווקא אחרי ניתוח, כאשר יש סימן לניתוח בתוך העצם של הקליבוס פה, ורואים אפילו את השחור באמצע בלוטה הזה, אולי דימום קטן בעקבות הניתוח, אבל אמפטיסלה תראה ככה, בלי התוספת של הדימום הזה. למה דימום? נראה פה שחור. דימום ישן, שהוא מכיל הימוסידרין, הוא מקצר את הזמן של החזרה לאפס של הפרוטונים. אז למעשה, כאשר אני מצלם את הצילום הזה, הוא כבר ישתחרר מהאקסיטציה, ופשוט מקום שחור. ונראה את זה כמה מקרים שדימומים יכולים להיות או לבן או שחור, תלוי בטיימינג של התמונה. רק כדי לא לזלזל ב-CT, אני רוצה להראות לכם מקרה מאוד לא בדיוק שגרתי, אלא פעם זה היה מאוד חשוב להסתכל על כל הסלע, כאשר אני רואה פה גבעול באמצע, לא רואה שום דבר, זה הקלינואידים, החלק הגרמי. אנטרקליינואיד, אני לא רואה שום דבר. כאשר אני הולך אחורה,
אני באמת לא רואה גוש, אבל מה שאני כן רואה, שהקלינואיד האחורי מורם. ואם היינו לוקחים את האקסיאלים, היינו רואים שלמעשה פה התהליך הוא יותר לכיוון של החלק האחורי של האדנוהיפופיזה, ואפשר לזהות את זה. היום ב-MRI פחות יש לי בעיה על זה. גם, וזה שוב חזרנו ל-MRI, יכול להיות שאדנומה לטרלית לא גורמת בכלל לשינוי בתוך הבלוטה. אני לא יודע אם אתם רואים, הגיבול הוא בקו האמצע. אנחנו למעשה כן רוצים לראות שהגיבול מוסט. אם התהליך מתפתח פה, בדרך כלל יש איזו סטייה של הגיבול. פה אין סטייה של הגיבול, החיאזמה יפה, והתהליך הזה נראה פה, דרך כלל זה בלי חומר ניגוד, ופה הקרוטיס ופה התהליך. עכשיו, פה התמונה הזאת היא לא בקו האמצע. אנחנו, כדי לדעת שאני בקו האמצע או לא בקו האמצע, אני פשוט מסתכל על האזור של החדר השלישי, אני רוצה לראות את הריצסוסים שתיארתי קודם, ופה אני דווקא לא רואה את הריצסוסים. אני לא רואה אפילו את החדר השלישי בכלל. מה שאני כן רואה, אני רואה איזה פס מפה לפה, שזה optic tract ו-optic nerve, ואולי במקום הזה יהיה חיאזמה, כאשר אני חתכתי עצב ראייה לכל אורכו, זה אומר שאני לא בקו האמצע. ואז אני רואה למעשה המקביל לתהליך הזה, אנחנו למעשה, זאת לא הבלוטה הזאת, פשוט חתך ככה, לתוך התהליך הזה, שממש הוא, איך אומרים, מחכה לכתיפה, כן? דרך הסינוס הספנודלי. מאוד חשוב דרך כלל לנו להדגים ולהראות לנוירוכירורג כמובן איפה הספטום, או אם יש כמה בתוך הסינוס הספנודלי. זה עוד פעם עצב השלישי דרך כלל, אוקולומוטור. פה תמונה, בואו נקרא לזה קלאסי, של אדנומה, אחרי חומר ניגוד. שוב, תסתכלו, T1 עם חומר ניגוד, רואים את קצת מהוורידים פה, רואים דרך אגב, טוב, אם יש לי בלי ואם, אני רואה קצת הדרה של הגבעול עצמו, אני רואה הדרה באזור של הסינוס קברנוזי, והבלוטה מתעדרת, כאשר האדנומה לא. עכשיו, כשאני רואה ב-T1, בלי חומר ניגוד, אני יודע שיש פתולוגיה, כן? סטייה של הגבעול, בליטה כלפי מעלה של הכיפה כמורה של הבלוטה פה לעומת צד התקים צד ימין, אבל איפה האדנומה אני לא יודע, אולי זאת האדנומה. אבל כאשר עושים את ההדרה, רואים שהיא לא מתעדרת, היא כן תתעדר אם אני עושה את זה יותר באיחור. ופה אני רואה את התהליך די לטרלי, אבל בכל זאת הוא שמור, הוא לא חדר לסינוס קברנוזי, אנחנו נראה את זה בהמשך. שוב, זה עצב חמישי דרך אגב, שרואים אותו כאן. ועוד דבר, וזה הדבר שפרופסור שמעון מכיר אותי כבר, שאני אוהב את הטיטו. עכשיו, פה הטיטו יכול להוסיף לנו הרבה אינפורמציה, בלי חומר ניגוד, בוא נקרא לזה, שאין לי רק T1. פה במקרה אולי פחות אני רואה את האינפורמציה שאני מחפש, אבל פה שוב הייתי טועה, והייתי אומר שכל זאת אדנומה. וזאת זה פשוט, את החומר הניגוד הוא מוסיף לנו, והייתי הולך על זה, אלא אם כן יש סיבה גדולה לא לעשות את זה. הגדוליום קיבל שם רע לאחרונה בגלל שיש תופעה בעור שהיא irreversibility, אבל זה כמעט ולא קורה, אלא אם כן למי שיש לו מחלה כלייתית כרונית. ודווקא באזור של היפופיזה למדנו סוף סוף לתת הרבה פחות חומר ניגוד בכל מקרה מאשר תמונה או בדיקה של מוח, כאשר אם אני פחות מאדיר את הבלוטה,
אני מקבל פחות ארטיפקטים. אז למעשה אנחנו בדרך כלל עושים את זה בחצי מנה של הגרנוליניום. פה, אם ה-CSF הוא לבן, אז אני גם רואה את העורקים, הפריקולוסל פה, הכיאזמה פה, אז אני מוסיף אינפורמציה טובה, בואו נקרא לזה, עם הטיטו. כמעט כל העולם גם עושה טיטו קורונלי במקרים האלה. כאן עוד מקרה שהבליחו מניגוד, הכיאזמה יפה, ורואים האדרה שהיא קצת יותר מרכזית מאלה שראינו הצידה ויותר למטה, וזה איזה קורטיקוטרופין producing אדנומה. יכול להיות מאוד שזה העצב השישי פה, בתוך הסינוס הקרבנוזי. זה עצב השלישי, וזה יכול להיות אפילו עצב הרביעי. וכאן עוד מקרה די שגרתי בליחו מניגוד, כאשר כן אני רואה פתולוגיה די גדולה. עכשיו, ההגדרה של מיקרו לעומת מיקרו-אדנומה, מיקרו-אדנומה מתחת לסנטימטר, מקרו-אדנומה מעל סנטימטר, אני חושב שזה מאוד arbitrary, אבל מעניין שמעבר לסנטימטר בדרך כלל הגידול עצמו מתעדר. השינויים האלה הם יכולים להיות בכזה באזור גבול שכן מתעדר, לא מתעדר עם הבלוטה. פה יש, אחרי חומניגוד, והיא לא מתעדרת, פה בטיטו רואים את התהליך הזה, מעניין גודל כזה של גידול, והבלוטה והתקרה היא לא כמורה, והגיבול בקו האמצע. זאת אומרת שיש לו תכונה מימית, ציסטית? לאו דווקא, לא, לאו דווקא, בכלל לא. ציסטה בתוך היפופיזה נראית דבר מאוד מאוד די מוגבל היטב, לא עם גבולות כזה פחות ברורים. עכשיו, כאשר דיברתי על העניין הזה של סיגנל, רואים פה T1 בליחו מניגוד, רואים חומר בתוך הבלוטה, שוב אין בליטה כלפי מעלה, אבל פה יש סיגנל די גבוה. עכשיו, ההבחנה מבדלת זה דימום בתוך היפופיזה, spontaneous apoplexy. בדרך כלל אפופלקסי כן, בגלל שזה אקוטי, כן נותן לנו בליטה או הגדלה של עצם הבלוטה, אבל זה יכול להיות אדנומה שעברה דימום. ההבחנה מבדלת זה proteinaceous material בתוך אדנומה, שאנחנו לא יכולים להבדיל בין זה לזה. וכאן בתהליך יותר גדול ב-CT רואים איך נראית מקרו-אדנומה, שלפעמים יש אפילו בתוכה או אזורים ציסטיים או נמקיים, והבליטה היא סופרסלרית. בואו נתעכב על זה שיש דברים יותר חשובים פה. מה? לא, זה היה מקרו-אדנומה. זה הבחנה מבדלת, אין ספק, לפי הגילים. נראה בקרניו עוד מעט. פה התהליך הזה, אחרי חומניגוד, עובר ומערב את הסינוס הקרבנוזי. זה עם חומניגוד, למעשה. למה אני לא רואה את הקרוטיס? בגלל שאני בחתך לא בדיוק איפה שהקרוטיס נמצא, אני חייב לסרוק את כל האזור הזה, כמובן מקבלים, שלפעמים יש גם חסימה של העורק על ידי הגידול, זה יכול להיות מאוד. רואים סטייה של הגיבול על ידי התהליך הזה, רואים שהגבול התחתון של הסלע יורדת לפה. ועוד מקרה להגיד את האמת, אנחנו לא בדיוק טובים בעניין הזה, אבל פה הייתי אומר, התהליך הזה כן מגיע לסינוס קרבנוזי, אבל לא חודר. שאני בכל זאת רואה את
השלב הוורידי של הסינוס קוורנוזי עדיין מתהדר כמו שצריך, וכמה שזה בולט הצידה, זה לא חודר את הדורה לתוך. זאת אומרת, אני הייתי עושה הבחנה, וזה, לפעמים אנחנו טועים בזה. פה מקרה מאוד מעניין, שלמעשה התמונה היא לא ברורה, אבל רואים שיש קו, יש פס, יש פלס. למעשה זה זה בתוך חלל, וחלק מזה קרוב לוודאי זה פירורי דם, והחלק העליון אולי הסופרנטנט, שיכול להיות גם דמי או פרוטינשס. תהליך גדול יותר, שפה יש כלל ברנטגן, בואו נקרא לזה, שאני חושב שזה מאוד חשוב במקרים כאלה. אני לוקח את כל הנפח, אני שם איפה שאני חושב באמצע, ואז אני מחליט על סמך זה, מאיפה הדבר הזה התחיל את החיים שלו. פה זה אולי לא היה עוזר, אבל כשאני רואה בצד, אני רואה שלמעשה הסלע מוגדלת. ואז אני יכול להגיע להבחנה שהתהליך הזה התחיל באזור הסלע וצמח כלפי מעלה. עוטף, התהליך עוטף את הסינוס קוורנוזי כבר הלך. הוא הולך הצידה, הוא עוטף את הקרוטיס, הוא גם עוטף את ה-anterior cervical artery פה, ובולט עד לבסיס של המוח באזור של הגרעינים הבזליים, מתהדר כמו זה. כמובן, המערכת הראייה, ה-optic tracts, optic chiasma, הם דחוקים על זה, דווקא החיאסמה פה היא קדמית לתהליך. ועוד יותר גדול, זה התהליך הזה, שהתחלנו ב-CT, זה היה בימים הראשונים של MRI דווקא, אבל זה מקרה כל כך בולט, שאני זוכר אפילו את הקליניקה, שזה היה בחור חרדי שאחרי הניסויים גילה שהוא אימפוטנטי, ולמעשה התהליך הזה שצמח ופרץ וחודר לתוך החדר השלישי, זה דבר די גבוה. זה היה פרולקטין פרודוסינג דרך אגב. ופה תהליך שלכל דבר יכול להיראות כמו אדנומה, אבל זה נלסון סינדרום. אחרי כריתת אדרנלין, 7% רואים את זה. תהליך שנראה כל דבר כמו אדנומה. וזה דבר שהזכרתי קודם, לפעמים זה מאוד חשוב לזהות את הקרוטיסים. שפה יש מה שנקרא kissing carotids, כאשר המרווח בין שני הקרוטיסים האלה הוא משהו כמו היה 3 מילימטר בקושי. כאשר הבלוטה סגורה ובולטת כלפי מעלה, זה דרך אגב, זה היה אדנומה. אבל להגיד לנוירוכירורג שהוא לא יכול לעשות טרנספנואידל כזה בקלות, חייבים. טוב, זה התפקיד שלי בתור רדיולוג, אני מקווה שנוירוכירורגים היום יכולים גם לזהות את הבעיה הזאת. שזה יכול להיות מה זה קטסטרופה. טוב, הנה ג'ו קייטי לי אמר את זה, ונעבור על כמה דברים בהמשך, רק להראות לכם לא בדיוק את זה, אלא להראות מה הוא יכול לעשות. פה, קרנופרינגיומה, כאשר ב-T1 בלי חומר, אני רואה תהליך שהוא בעצם אפילו סופרסלרי, הוא לא בדיוק בתוך הסלע. כאשר הוא מערב את הסלע, הוא בדרך כלל גם סופרסלרי. שוב, יש גם בילדים וגם במבוגרים. הלבן הזה ב-CT הוא פה הסתגדות,
ופה אני לא יודע אם זה הסתיידות או זה חלק חלבוני בתוך התהליך עצמו, שהוא מקביל לזה בחומר, סליחה, ב-MRI. החומר פה שנראה אולי ציסטי או משהו כזה, נראה די בולט לעין לבן פה, שזה מקביל לזה, וזה אומר שזה משהו חלבוני. יש גם דימומים. אני לא יכול להגיד או זה או זה, אבל התהליך הזה הוא די מוגבל היטב, אז הייתי אומר שזה משהו פרוטאיני. פה מדובר פה בקרניופרנגיומה. זה היותר שכיח בצעירים, והנה הסוג השני, כאשר יש גם בלי חומר ועם חומר, חלק הזה מתעדרת בצורה מנומרת, בוא נקרא לזה, חלק הזה ציסטי יותר, בולט לאזור החדר השלישי. יש לי פה את הסגיטן, הנה כאן, שזה אחרי חומר ניגוד, רואים דווקא שהבלוטה עצמה קיימת. והתהליך הזה שמתעדרת בצורה מנומרת, יכול להיות שזה כלי דם, והציסטה הזאת שבולטת לכיוון של החדר השלישי עצמו. אוקיי, רק שוב להזכיר לכם, זה לזהות את איזה שקלול זה? נוזל T1, כן, ו-T2, כאשר התהליך, החלק העליון הוא לבן, ואז אני יודע, קודם כל זה לא נוזל רגיל, נוזל רגיל נראית ככה. אז זה או דימום, או משהו פרוטאיני של החלק העליון שבולט לתוך החדר השלישי. דרך הפס הזה השחור הוא הווריד הפנימי של החדר, או תקרת החדר השלישי, זאת אומרת, כל החדר השלישי מלא תהליך הזה, וכל התהליך הזה הוא פה נראה, שבעיקר הוא סופרסלרי. איך אתה מבדיל בין דימום ישן ודימום חדש? אני לא. ישן, תכף נראה, דימום ישן בדרך כלל מקבל, הוא נראה יותר שחור, שהוא מקצר את הזמן של כולם, ותכף נראה את זה, כמו חור שחור. תכף. בואו נראה. הנה. זה בלי חומר, זה עם חומר, אבל תראו את הפס השחור הזה. עכשיו, זה גם יכול להיות, דרך אגב, הסתיידות, שב-MRI אני לא יודע אם יש הסתיידות, אלא אם כן אני כן חוזר ל-CT לזהות את זה, זה לא כל כך משנה. זה לא כל כך משנה. שפה יש ההדרה מסביב לכדור הזה, שיש לו גבול של שחור, ופה בטיטור רואים אותו שחור מאוד, ששוב, זה יכול להיות דימום ישן, שקרוב לוודאי, זה יכול להיות גם חלק מההסתיידות. רק להזכיר לכם, או להראות לכם, הפס השחור הזה הוא בהיקף, ופה האזור השחור הוא באמצע. אז זה קרוב לוודאי דימום, וזה יכול להיות הסתיידות, אבל זה השערה שלי. אנחנו לקראת ציסטה של רטקה. למעשה, דבר שאני לא יודע אם אתם נפגשים, אבל שוב רואים שיש נתק, יש אי השלמה של הבסיס, של תחתית הסלע, והתהליך הזה הוא ציסטי, לא מתעדרת. עוד מקרה שהנה הסטוק פה, והבלוטה דחוקה מלמטה על ידי התהליך הזה. ופה תהליך שלכל דבר הייתי אומר, אוקיי, מה זה? זה מההיפופיזה או מעל ההיפופיזה? צריכים להחליט. זה הולך הצידה, זה מערב את כלי הדם, הוא ב-T1 הוא נראה קצת נמוך, קצת זה בינוני, זה לא בדיוק נוזל, אבל זה לא רקמה כמו מוח, זה מתעדרת, וההפתעה היא שזאת מנינגיומה, זה ה-anything can be anything. אם נחזור, נגיד, אוקיי, ההיפופיזה עצמה היא פשוט דחוקה פה למטה, והתהליך הוא בחלק העליון.
התהליך הזה ברובו הוא מלמעלה, זה תהליך שבלי חומר, עם חומר, קצת מתהדרת, אולי כן, אולי לא. בסוף זה גליומה, זה היפותלמיק גליומה. ועוד מקרה, שלמעשה אני לא חושב שאפשר לטעות, ולא, שוב, הבן אדם הזה יכול להגיע עם היפופטואיטריזם, וגליומה אופטית, אנחנו לקראת הסוף, חבר'ה, מקווה ועוד גליומה אופטית, ששוב, לא נטעה בזה. אבל התהליך הזה כן נטעה. והתהליך הזה אני רוצה להזכיר לכם, ותזכרו, מטסטזה יכולה להיראות כמו כל דבר, והיא יכולה להיות בודדת בתוך ההיפופיזה ומעל ההיפופיזה. וזה דבר מפחיד שרואים את זה. זה יכול להיות חלק מלפטומנינג'יאל ספרד, או במקרה שבברסט יש איזו נטייה לסינון, הסננה לפטומנינגיאלי שיכולה לערב את זה. אבל אם אתם זוכרים את הלנגרהנס, שוב הסטוק וכל האזור הזה מעורב גם. אז רואים, פה זה מלנומה, אבל מה שמעניין בזה, הפרוסטטה אוהבת את ההיפופיזה. לא שהיא מגיעה לזה הרבה, אבל בכל זאת היא אוהבת את זה. טוב, אנחנו לא נתעכב בדברים האלה. דבר הזה זה האחרון, חוריסטומה. מישהו ראה חוריסטומה פעם? חוריסטומה זה גידול של הנוירו-היפופיזה, זה granular cell tumor, אבל מה שמעניין בזה שהוא מופיע איפה שאנחנו מצפים לראות אותו. החלק האחורי, הבלוטה עצמה היא דחוקה קדימה, וזה התהליך פה. תודה רבה לדוקטור גורן.